שלום, אני אינו נוסבאום, מהנדס אפליקציה פה בסיסטמטיקס בתחומי עיבוד האותות והתקשורת. אחרי שראינו בהרצאה הקודמת של רועי ולורן מה חדש במטלאב בעולם הלמידה העמוקה ולמידת המכונה, נראה איך אנחנו יכולים ליישם את הנושא עבור אותות תוך דגש לאותות תקשורת ומקם. על מה נעבור בחצי השעה הקרובה? אחרי ההקדמה אנחנו נעבור על ה-workflow של ה-deep learning, נראה דרכים שונות להתממשק ל-SDRים ולמקאמים באמצעות המטלאב. אחרי זה נראה איך אפשר לבצע עיבוד מקדים ולייבלינג לסוג הזה של הדאטה, ואחר כך נעבור על כמה דוגמאות, הן עם דאטה סינתטי שנייצר כאן עם מטלאב, והן עם דאטה שנאסף מהמכשירים. אני מזכיר לכם שאם יש לכם שאלות כלשהן שעולות במהלך ההרצאה, אתם מוזמנים לשאול אותן בכל זמן שאתם רוצים כאן באמצעות ה-Q&A, ואני אענה עליהן בסוף. אז יאללה, בואו נתחיל. בכלי מטוורקס יש הרבה כלים ואלגוריתמים לתכנון של מערכות מקם. אפשר לתכנן, למדל, לסמלץ ולבחון הכל, החל מהאנטנה ורכיבי הערף ועד האות ומערכות עיבוד האות. אנחנו נתמקד באיך להשתמש ביכולות האלה כדי לאמן רשתות למידה עמוקה. באופן דומה למה שראינו עבור מקם, אפשר לתכנן, למדל, לסמלץ ולבחון מערכות ויירלס. אנחנו נתמקד בסמלוץ צורות גל, מודלי ערוץ וליקויים לצורך ייצור דאטה לאימון רשתות למידה עמוקה. משהו שאנחנו צריכים לזכור הוא שבעוד חלק ניכר מהדיבור סביב למידה עמוקה מתמקד בפיתוח מודולי החיזוי, ה-workflow כולו, שכולל יצירת דאטה, אוגמנטציות, לייבלינג, עיבוד והטמעה וחומרה, הוא לא פחות חשוב. עכשיו, אם ניקח את ה-workflow הזה שאנחנו רואים כאן כרפרנס, בואו נראה מה האתגרים שניצבים מולנו. זה כנראה די ברור שלא נקבל מודל טוב בלי שהדאטה שעליו הוא יתאמן יהיה טוב. וזה אפילו עוד יותר נכון כשאנחנו מדברים על אותות. אז אנחנו צריכים הרבה דאטה, ודאטה איכותי, ולא רק זה, אלא שאנחנו צריכים שלדאטה הזה יהיה לייבלינג. כמה שזה רפטטיבי, וכמה שזה גוזל זמן, זה עדיין משהו שחייבים שיקרה, וזה חלק מהותי מתוך ה-workflow. ברגע שיש לנו את המודל מוכן, אם אנחנו רוצים להטמיע אותו לקוד C, C++ או קוד CUDA, גם לזה יש לנו פתרון מטלאבי, על נושא ההטמעה באמבדד, לורן תעביר לנו הרצאה יהודית בהמשך היום. עכשיו, כמו בכמעט כל אתגר הנדסי, יש לנו כאן כמה טרייד-אופים להתחשב בהם. דבר ראשון, מאיפה מקבלים את הדאטה? איך אוספים, מנהלים ועושים לייבלינג לדאטה? סינתזה של דאטה יכולה להיות אפשרות נהדרת לאימון רשת אם הדאטה שמתקבל תואם לדאטה שהיינו מקבלים ממערכות אמיתיות. אנחנו נראה בהמשך דוגמה שבה אנחנו לומדים עם מידע מסונתז ובוחנים עם דאטה שנקלט מחומרה. צריך גם לאפיין איזו טכניקה היא הטובה ביותר בשבילנו. האם אנחנו רוצים ללמוד את הדאטה עצמו של ה-IQ או להוציא מאפיינים ורק ללמוד אותם, או אולי לייצר מפות זמן תדר וללמוד למידת תמונה. אנחנו נסתכל על הטכניקות האלה, אבל בשורה התחתונה, הטרייד-אופים שצריך להתחשב בהם הם האיזון בין גודל הדאטה סט, הידע על הדומיין ומשאבי המחשוב הנדרשים. עכשיו נדבר קצת על איך אפשר לחבר חומרה למטלאב. נתחיל עם SDR או Software Defined Radio. יש לנו מגוון אדונים, זה צילום מסך מתוך האדון אקספלורר של מטלאב, וכשמתקינים אותם יחד עם ה-Communication Toolbox, מקבלים את הקישוריות לחומרות רדיו האלה. אפשר לקלוט ולקבל נתונים, לשדר נתונים. כאן בהרצאה הזו אנחנו נשתמש בפלוטו, אבל היינו יכולים להשתמש גם בכל אחד מהרדיואים האחרים. יש לנו גם אדון לפלטפורמה שנקראת דמורד, שזה מקם פייזד ארי 24 ג'יגה הרץ, שגם אותו ניתן לחבר ישירות למטלאב ולקבל ממנו נתונים. אז אלו דרכים זולות יחסית לחיבור מקאמים ורדיואים ישירות למטלאב. מה אנחנו עושים עם הדאטה הזה? דבר ראשון, אנחנו נרצה להסתכל ולראות איך אפשר לנתח את הדאטה, ואם אנחנו רוצים לבצע עליו למידה עמוקה, נצטרך לבצע לייבלינג. אז בואו נתחיל עם יצירת כמה וויבפורמים באמצעות הרדאר וויבפורם אנלייזר אפ. שזה אפ שנמצא כחלק מהפייזד ארי סיסטם טולבוקס, ניצור באמצעותו שלוש צורות גל, וויבפורם מלבני שיצרנו, נוסיף גם לינאר FM waveform ו-Phased Coded waveform עם Barker Coding
הנה, יצרנו פה את שלושת האותות, אפשר לראות אותם כאן, אני יכול לכוון את הפרמטרים השונים שלהם, אני יכול להציג אותם בזמן, אני יכול להציג אותם בתדר, איך הם נראים, וגם אני יכול להציג ספקטרוגרמות שלהם. כאן, אם אני רוצה לראות את הקונטורים, גם כן אפשרי. אני יכול לתכנן את הוויפורם בצורה אינטראקטיבית, וברגע שאני מסיים, אני יכול או לייצר אותם כבלוק לסימולינק, או לייצר את הדאטה שהולך ל-workspace של MATLAB, או לייצר סקריפט MATLABי שייצר איזה תכנון שביצעתי בעזרת האפ. בדוגמה הזו, אכן נייצא ל-workspace ונפתח ב-Signal Analyzer, שהוא חלק מה-Signal Processing Toolbox שלנו. זו אפליקציה מאוד שימושית בעולם עיבוד האותות, ובין היתר היא מאפשרת לנו לבחון בצורה ויזואלית את האותות שהוכנסו לתוכה. תזכרו שבמקרה הזה האות הוא בעצם אות אחד ארוך שבתוכו יש שלושה וויבפורמים שונים, כמו שאנחנו רואים כאן במרחב הזמן. זה קשה להגיד מה אופי הוויבפורמים האלה רק מהסתכלות במימד הזמן, בואו נראה את זה באפליקציה. אפשר לראות שאם אנחנו מראים את הספקטרום עדיין קשה לראות את האותות, אבל אם נלך למימד הזמן תדר, אז אפשר לראות די בבירור את שלושת האותות שדיברנו עליהם. זו בעצם סקיילוגרם, אפשר לזהות משמאל את האות הראשון, השני פה באמצע, השלישי כאן מימין. עכשיו זה מקרה פשוט רק כדי להדגים את ה-workflow, אבל דמיינו שיש לכם אות שאתם לא יודעים איך וממה הוא מורכב, יש לכם את האפשרות לבחון ולחקור את האות ולהבין מה יש בו באמצעות הסקיילוגרמה. עכשיו כשאנחנו יודעים שיש פה שלושה אותות ואנחנו יכולים לאמת את זה עם הספקטרוגרמה והסקיילוגרמה, מה שנרצה לעשות זה לייבלינג לדאטה הזה. בואו נראה איך עושים את זה בצורה ידנית. אז לקחתי והכנסתי כאן את הדאטה, כמו שאתם יכולים לראות, זה אותו הדאטה פה עם שלושת האותות, ואני יודע איפה האותות עכשיו בזמן. אז כשאני משתמש באפליקציה, מה שאני יכול לעשות זה להיכנס פנימה. הראשון שאני רוצה לעשות לו לייבלינג הוא ה-LFM waveform, שאני יודע שהוא האות הראשון. אני יכול פשוט לגרור את זה כאן, ובצורה ידנית לבחור איפה הוא מתחיל ואיפה הוא מסתיים, שזה עכשיו הוא לייבל של LFM. אותו דבר אני יכול לעשות גם עם הברקר, כמו כאן, ובסוף, אותו דבר גם עם הגל המלבני. שם, מתאים, שמתי לו לייבלינג מההתחלה ועד הסוף, וזהו. את זה אני יכול לשמור, לקרוא לזה radar signals, לשמור, ויש לי את הלייבלינג שלי. טוב, ראינו איך אנחנו מבצעים את זה כאן, על אות אחד עם שלושה מקטעים, אנחנו כבר רואים שזה תהליך שיכול להיות מתיש, במיוחד אם יש הרבה מאוד דאטה. מה קורה כשזה קצת יותר מורכב? אנחנו יכולים לבצע לייבלינג אוטומטי באמצעות פונקציות מתאימות שיסמנו לנו את סוג הוויבפורם, או את נקודות ההתחלה והסוף שלהם, או כל מה שנרצה לסמן, הכל עם פונקציות מותאמות. זה מאפשר לנו גמישות ומעבר על מספר גדול יחסית של נתונים. כאן לדוגמה, יש לנו תשעה אותות. אם אנחנו ניקח ונייצר איזשהו לייבל, נקרא לו מוד ID, נעשה אותו קטגוריאלי עם הקטגוריות LFM, רקטנגולר וברקר. אוקיי. אחרי שאנחנו ייצרנו את זה, אנחנו יכולים ללכת כאן תחת Automate Value, לשים איזשהו אוטו לייבל באמצעות פונקציית קלסיפיקציה שייצרנו לעצמנו, ו הנה תשעת האותות סומנו באופן אוטומטי בלייבלים שלהם, כמו שאנחנו יכולים לראות כאן בדוגמאות האלה שאנחנו מסמנים. כמובן שהפונקציה הזו היא פונקציה שאנחנו ייצרנו בעצמנו, יכולנו לייצר גם כל פונקציה אחרת, ומרגע שייצרנו את הלייבלים אנחנו יכולים לשמור אותם, לייצא, להשתמש בהם, הלאה. כמו כאן. פשוט עושים save ושומרים. עכשיו בואו נעבור על כמה דוגמאות, יש לנו כאן שלוש דוגמאות שמראות לדעתי מגוון יפה של מה אפשר לעשות בתחום הלמידה העמוקה, גם עבור מקם וגם עבור אותו תקשורת. אנחנו נתחיל משתי דוגמאות של מקם, הראשונה מביניהם תתמקד בסיווג שחם. כאן אנחנו נרצה לסמלץ החזרים שמתקבלים עם מטרות מקם כדי ללמוד אותם.
יש לנו מגוון אפשרויות לבצע את זה, אפשר להגדיר את שטח החתך בקונטיינר שמכיל את ההתנהגות בתדרים מסוימים, מה קורה בזוויות שונות של אלבציה וצידוד, ואיך תבנית השחם שלו משתנה ועוד מאפיינים. הרעיון כאן הוא שאפשר לקחת כמה אבני בינה בסיסיות ולייצר מהן צורות מורכבות יותר. נגיד כאן, אנחנו נרצה לקחת כמה צורות בסיסיות כמו גלילים וחרוטים שינו בשטח שאליו המכה מסתכל, וכל אחת מהצורות תנוע בשטח הזה. תהיה לה תבנית שחם שמשתנה בהתאם לזווית, וכשנסנטז את החזר המכה הוא כאילו ישלח עוד שיוחזר מהאובייקט, ובהתאם לתזוזת האובייקט והמרחק שלו ואיך הוא נראה למכה, השחם משתנה בהתאם לאיך שהמכה יראה אותו. אנחנו ננסה להשתמש במידע הזה על מנת לסווג. אז מה שעשינו היה לייצר אלפי דגימות, אלפי החזרות כאלו בצורה סינתטית. יש לכם קישור לדוגמה הזו למי שרוצה להתעמק עוד יותר אחרי הכנס, שם אפשר לראות איך ניתן לבצע את הקלסיפיקציה באמצעות למידת מכונה ולמידה עמוקה. סך הכל מדובר בדוגמה מאוד פשוטה, כי אין לנו יותר מדי צורות ומטרות, אבל זה הפלואו. ואותו הדבר בדיוק נעשה גם אם יהיה לנו מספר גדול יותר של צורות מטרה ושל דאטה. בין היתר, מה שמבוצע בדוגמה הזו הוא Wavelet Scattering Transform כדי לחלץ מאפיינים מהמערכת. אנחנו לא ניכנס כאן לאיך דרך הפעולה הזו עובדת, אבל אם תרצו הרחבה, יש בקישור אודות Wavelet Scattering Transform סרטון הסבר של MathWorks שמתמצת יפה את אופן הפעולה שלו. חוץ מזה, בדוגמה הזו מודגמת גם האפשרות לייצר מפות זמן תדר ולהכניס אותן לרשת CNN לצורך למידת תמונה. במקרה הזה מדובר ב-Continuous Wavelet Transform, CWT, אבל זה יכול להיות כל אחד מיצוגי הזמן תדר השונים. הקישור בצד Time Frequency Gallery מוביל לגלריה של סוגי ההתמרות השונות במטלאב והשימושים האפשריים לכל אחד מהם. התמונות האלה נכנסות לתוך רשת CNN, סקוויזנט במקרה שלנו, אבל סקוויזנט שביצענו לו טרנספר לרנינג, כלומר לקחנו את הרשת הקיימת ועל ידי שינוי של שכבות בודדות הבאנו אותה ליישם את מה שאנחנו מעוניינים שהיא תבצע. בסוף גם מודגם איך אפשר להשתמש בדאטה הגולמי אחד מימדי ולהכניס אותו לתוך רשת LSTM שלומדת אותות. הדוגמה המלאה כולל הקוד נמצאת כאן בצד בקישור בשם Radar Target Classification Using Machine Learning and Deep Learning. אנחנו לא ניכנס כרגע לקוד מפאת קוצר הזמן, מוזמנים להיכנס, לראות את ה-workflow, אפשר לשחק עם זה, לסמלץ החזרות רדאר ומטרות נאות, לאמן את הרשתות ולראות איך הן פועלות. הדוגמה הבאה מתמקדת במיקרודופלר במקם. טוב, אז הרבה מהטכניקות שהשתמשנו בהן בדוגמה הקודמת על גופים שנעים כדבוקה אחת, עדיין תקפות גם כאן. ההבדל הוא שכאן במקרה הזה ישנה תזוזה פנימית גם בגוף עצמו, ככה שבעצם האובייקט זז, אבל גם חלקים פנימיים בתוך האובייקט זזים, ומייצרים את האפקט של המיקרודופלר. נגיד בן אדם שהולך והזרועות שלו מתנודדות, או אופניים שבהם הגלגלים מסתובבים והדוושות זזות, אז בדוגמה הזו אנחנו נשתמש באבני בניין על מנת למדל הולכי רגל ורוכבי אופניים. יש לנו דרך די פשוטה לייצר אותם באמצעות פונקציית ה-Backscatter. נגיד פה בדוגמאות האלה מכניסים את הגובה של הבן אדם, מהירות ההליכה שלו, המיקום ההתחלתי שלו והכיוון שלו, וכשאנחנו מריצים את זה ומזיזים את הולך הרגל ומסתכלים על ההחזרות כפונקציה של הזמן, אנחנו רואים שאנחנו מייצרים את חתימת המיקרודופלר. אותו דבר אפשר לבצע גם עבור רוכב האופניים, עם נתונים כמו מספר החישורים בגלגל, מהירות, מיקום, כיוון נסיעה, יחס התמסורת של ההילוכים. בדיוק כמו עם הולך הרגל, אנחנו יכולים לראות את חתימת המיקרודופלר שנוצר. אלה פשוט פונקציות קיימות שיש לנו ב-Phase Array System Toolbox, אפשר להשתמש בהם ישירות או לבנות בעצמנו מטרות מורכבות, כמו לדוגמה הליקופטרים להבים מסתובבים או כל מטרה אחרת שנרצה. הולך הרגל, כמו שאפשר לראות, הוא בעצם כמה צינורות שמחוברים ומייצגים את חלקי הגוף השונים, אנחנו יכולים גם לראות איך מיוצגים האופניים, אז אלה יהיו אבני הבניין לדוגמה הבאה. מה שנעשה זה לייצר הרבה דאטה, כמו כאן משמאל שיסנטז תזוזה של אופניים והולכי רגל. נבצע עליהם short time Fourier transform, וכך ניצור תמונות שנוכל להכניס לתוך רשתות ה-CNN, ואז נכניס את הטסט דאטה שלנו ונמצא האם מדובר בהולך רגל או ברוכב אופניים. הדאטה המסונטז נותן לנו את המפות הללו כאן משמאל, די פשוט להבדיל בעיניים בין התמונות השונות. זה מתחיל להיות קצת יותר מסובך, לדוגמה כאן מימין, כשיש לנו הולך רגל ורוכב אופניים ביחד. עדיין אפשר לזהות שיש שם הולך רגל ורוכב אופניים, אבל זה עלול להיות יותר קשה, תלוי מי יותר דומיננטי, מי יותר קרוב למקם, דברים כאלה.
אז אנחנו רואים שכשהם נפרדים הם קלים לזיהוי, אבל כשהם ביחד זה מתחיל להיות יותר קשה. הרשת תוכל לפענח את זה אם נאמן אותה כמו שצריך. אנחנו נבנה תרחיש שבו יש לנו שני סטים של דאטה. נתחיל עם תרחיש שבו יש לנו רק רוכבי אופניים והולכי רגל. במקרה השני יהיו לנו רוכבי אופניים, הולכי רגל ומכוניות. המכונית מבחינתנו היא רעש. היא רעש שהתווסף לתרחיש. הקומבינציות השונות של התרחישים יהיו הולך רגל אחד, רוכב אופניים אחד, הולך רגל ורוכב אופניים, שני הולכי רגל ושני רוכבי אופניים. מה שנעשה זה לקחת את הספקטרוגרמות, נעשה לאמפליטודה סקיילינג לוגריתמי, ננרמל לערכים בין 0 ל-1, וזה יהיה הקלט שנכניס גם ללמידה של הרשת ואחר כך גם לבחינה שלה. ועניין המפתח כאן הוא שסט אחד של דאטה יהיה בלי רעש שמגיע מהמכוניות, והסט השני עם. כשאנחנו מסתכלים על התוצאות של המערכת, אחרי שביצענו את הסיווג ללא רעש המכוניות, אנחנו מקבלים תוצאות לא רעות. יש לנו הולך רגל, רוכב אופניים, אחד מזה ואחד מזה, או שניים מכל סוג, והרשת מצליחה לסווג אותם בדיוק של יותר מ-95%, כמו שאנחנו רואים כאן מימין ב-confusion chart. אם אנחנו לוקחים את התרחיש הזה, ואנחנו מסווגים את הנתונים כשיש לנו רעש של מכוניות, ותזכרו שלא אימנו את הרשת לזהות רעש של מכוניות, אז אחוז הדיוק יורד משמעותית לסביבות ה-72%, וזה די צפוי, נכון? לא אימנו את הרשת בהתאם לדאטה שאנחנו רוצים לסווג. רעש המכוניות עושה כאן הבדל גדול. מה שאנחנו יכולים לעשות זה לאמן את הרשת מחדש על ידי הוספה של רעש לטרנינג סט, ואז אנחנו מקבלים תוצאות טובות בהרבה ביחס למה שהיה כשלא אימנו עם המכוניות. הרעיון כאן הוא שיש הרבה דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי לקבל תוצאות טובות יותר, נכון? לייצר עוד דאטה, להפוך את הדאטה ליותר מציאותי, שינויים ואופטימיזציות לרשת, אולי לשנות את הדרך שבה אנחנו מחלצים את הפיצ'רים שלנו, נגיד על ידי סוג התמרה אחר לממד הזמן תדר, כאלה דברים. זה מעניין לראות את שתי הדוגמאות האלה. משמאל, הרשת צדקה כשזיהתה את חתימת המיקרודופלר. יודעים מה? בואו אני אשאל אתכם. מה לדעתכם מייצגת התמונה הזו של המיקרודופלר? רוכב אופניים, הולך רגל, רוכב אופניים והולך רגל, שני הולכי רגל, שני רוכבי אופניים. קחו לעצמכם כמה שניות, מעניין אם תצליחו לזהות את מה ש... כמה שניות. אוקיי, מי שענה ענה. זה מקרה שבו ישנם שני רוכבי אופניים, משהו שדי קשה לנו לזהות בעיניים, אבל הרשת הצליחה לזהות באופן נכון ומדויק. זה משהו שככה סתם באמת היה קשה לנו לזהות, אני אפילו עכשיו, אחרי שאני יודע את הפתרון, די מתקשה לזהות את העניין. מימין, מקרה שבו הרשת טעתה. בואו נבדוק שוב. בני אדם מול מחשב, מה לדעתכם מופיע לנו כאן? שוב האפשרויות, רוכב אופניים, הולך רגל ורוכב אופניים, שני הולכי רגל, שני רוכבי אופניים. קחו עוד כמה שניות. ובואו נראה את התוצאות. כאן הרשת טעתה, כאן היה רוכב אופניים אחד, אבל בגלל הרעש של המכונית, הרשת זיהתה כאילו יש כאן רוכב אופניים והולך רגל ביחד. המכונית הוסיפה רעש שבלבל את המערכת וגרם לה לחשוב שישנו הולך רגל בנוסף לרוכב. אז אלו מקרי קצה שאפשר ממש לעבוד עליהם, נגיד לשנות את הרשת או להתאמן עם יותר דאטה או טרנספורמציה שונה וכו'. ברשימת הכישורים בצד ישנו וובינר מפורט על הדוגמה הזו למי שמעוניין להתעמק עוד יותר, וכמובן שיש שם גם קישור לקוד המלא. והגענו למקרה השלישי, זיהוי אפנוני אות. כמו בדוגמאות הקודמות שבהם ראינו איך לייצר אותות מקם, אנחנו יכולים לייצר גם אותות תקשורת עם ה-Communication Toolbox. במידה ואנחנו מעוניינים, אנחנו יכולים גם לייצר אותות WLAN או 5G או LTE באמצעות הטולבוקסים המתאימים, ולייצר ולסמלץ את אותות התקשורת הרלוונטיים.
חשוב גם לדמות את הערוץ שדרכו עובר האות, לדעת לדמות רעש ערוץ, הפרעות וניחותים. בטבלה הזו יש לנו מעט על האפשרויות השונות שעוזרות לנו לדמות את הערוץ, וזה חשוב מאוד כי כשאנחנו משתמשים בדאטה שמיוצר ומסומלץ באופן מלאכותי, אנחנו רוצים שהוא יהיה כמה שיותר דומה וזה לדאטה האמיתי שהיינו אוספים. ראינו מקודם את הרדאר וויבפורם ג'נרייטור, פה יש לנו אפ דומה, הוויירלס וויבפורם ג'נרייטור. האפ הזה מאפשר לנו לייצר וויבפורמים שונים, אותות תקשורת שונים, אפשר לייצר איזה אותות שאנחנו רוצים. להוסיף להם אימפרמנטס בהתאם לבחירה שלנו, זה פיצ'ר חזק כי ככה הדמיות שלנו גבוהה יותר, ואפשר לבנות כאן את כל הדאטה, את האותות ואת הערוצים. אפשר לראות כאן איזה אימפרמנטס בחרנו, אפשר לבחור איזו ויזואליזציה אנחנו רוצים, ולייצר את האות. כמו בהרבה מאוד אפים אפשר לייצר את הסקריפט שיבצע את כל מה שעשינו כאן בוורקספייס. משהו נוסף שאפשר לבצע במידה ויש לנו אינסטרומנט קונטרול טולבוקס זה לשדר בעזרתו ישירות אם רק נחבר את המטלב לחומרה המתאימה. אז יש לנו שתי וריאציות של הדוגמה הזו. בראשונה אנחנו מייצרים אלפי אותות בווריאציות שונות של האימפרמנטס ומשתמשים בויגנר וילד דיסטריביושן טרנספורם בשביל לייצר תמונות שהוא ילמד בעזרת רשת CNN. זו טרנספורמציית זמן תדר שנותנת תוצאות יפות לסוג הזה של האותות, ובהתאם לקונפיוז'ן מטריקס אפשר לראות איך סופגו האותות ואיכן היו הטעויות. הקונפיוז'ן מטריקס הוא כלי נהדר כי הוא יכול לעזור לנו להבין בקלות איפה הרשת מתבלבלת ולמה אחוז הדיוק שלה לא גבוה יותר. ככה אנחנו יכולים להתמקד ולהצליח לסווג את המקרים האלה בצורה טובה יותר. האם צריכים יותר דאטה, קונפיגורציית רשת אחרת, עוד עיבוד מקדים לאות, טרנספורמציה אחרת? נצטרך לראות. דוגמה נוספת היא סיווג אפנונים של תקשורת בלבד. הוורקפלו דומה אבל עם קצת הבדלים. במקום לייצר תמונת זמן תדר אנחנו מכניסים את הדאטה של ה-IQ לתוך הרשת, ועל כן יש גם שינוי בארכיטקטורה הפנימית של הרשת. גם כאן אחוז הדיוק הוא לא רע, אבל עם בלבולים עבור אפנונים מסוימים. משהו שכדאי לציין זה שאפילו שהרשת אומנה עם דאטה סינתטי, את הבדיקות והאימות אנחנו עשינו במקרה הזה עם נתונים אמיתיים ששודרו באמצעות אנטנת רדיו שחוברה למטלב. בואו נסתכל כאן על הקונפיגורציה הזו שבעצם צולמה על השולחן שלי. יש לנו כאן שני מכשירי פלוטו, אחד משדר והשני קולט והם מדברים ביניהם. האפליקציה הקטנה שיצרנו עבור הדוגמה מראה מה קורה. אפשר לראות מה האפנון המשודר ומה האפנון שהרשת זיהתה ששודר, מה אחוז הדיוק וכו'. אני מזכיר, סיווג של אותות אמיתיים בעזרת רשת שלמדה ממידע מסונטז. פה יש לנו את ה... PPSK ועכשיו את ה-QPSK, אפשר לראות את אחוז הדיוק, שוב, רשת שלמדה אותות מסומתזים ומסווגת אותות אמיתיים ששודרו מאנטנה ונקלטו באנטנה, לא רע בכלל. טוב, אז עברנו על הדוגמאות, אני אזכיר לכם את המשאב הנהדר הזה של Deep Learning Tips and Tricks, זה יכול לעזור לנו בבחירת ארכיטקטורה וקונפיגורציה, הקישור מופיע ברשימת הקישורים, וזה זמן טוב לסכם את מה שדיברנו עליו. דיברנו על זה שרשתות טובות בהתאם לדאטה שנכנס אליהם, דיברנו על אפשרויות לסנטז דאטה. דרך אגב, אם דיברנו על הדאטה לייבלינג, זה זמן טוב להזכיר שברגע שאנחנו מסנטזים דאטה, הכאב ראש של הלייבלינג די יורד מאיתנו, כי תוך כדי שאנחנו מייצרים את הדאטה, אנחנו יכולים לייצר לייבלינג תואם יחד איתו די בקלות. אנחנו הזכרנו את זה שאפשר לבצע דיפלוימנט, לא נכנסנו לדברים האלה כאן לעומק, ראינו את זה בהרצאה הקודמת, נראה גם בהמשך. תיארנו איך אנחנו יכולים להתחבר לחומרה ולבצע את הדיפ לרנינג באמצעות הדאטה שקיבלנו משם, או איך אנחנו יכולים לסנטז דאטה ולהשתמש בו לאימון הרשת, ואז לסווג דאטה אמיתי שקיבלנו באמצעות חומרה. השתמשנו במגוון רחב של טולבוקסים, WLAN על מנת לייצר את האותות, Communication Toolbox, אם היינו מעוניינים ב-5G ו-LTE, גם כמובן אפשרי לצורך סימלות סוטות, בפייז הרי כשדיברנו על מקם, בוויבלט עבור הסקיילוגרמים, בסיגנל פרוססינג, בדיפ לרנינג עצמו, במשין לרנינג אם אנחנו מעוניינים בלמידת מכונה, בקודר בשביל הדיפלוימנט, הכל על המטלב. יש לנו עוד הרבה מאוד משאבים להסתמך עליהם, הספרות שדיברנו עליה, בקישורים יש את הבלוגים שלנו, את הווייט פייפר, את הדוקומנטציה של מטלב, את הוובינרים ועוד ועוד, מוזמנים להסתכל. אני ממש מיד אענה על השאלות ששאלתם אותי במהלך ההרצאה. אם יש לכם שאלות נוספות, מוזמנים לכתוב אותם כאן. כמובן שגם אם עולות שאלות בהמשך, מוזמנים לפנות אליי.
אחריי תעלה עמית עם הרצאה מעניינת על reinforcement learning, מומלץ ביותר, וזה הכל. תודה רבה לכם.